בוקר טוב, אני רוצה להסביר לכם איך להוריד את ההד. אני נמצא ב-Second Life על מנת להגיע לעולם של הסמינר הקיבוצים. אני נכנס למודל, אני יורד לאתר של סמינר הקיבוצים, כפתור ימני, העתק, copy link address, ואני חוזר ל-Second Life. אני מעתיק את הכתובת כאן, מדביק סליחה, ונכנס. ברגע שאני נכנס לחדר עם כל הכיסאות והעולם, אני אראה מולי את העמוד עם הפסים הצהובים. אני לוחץ על ההד ואני מקבל כאן מסמך שאומר שמישהו הולך לתת לי משהו. אני לוחץ על קיפ ואז אני נכנס למזוודה שלי ואני הולך ל-recent ויש לי פה amazing hat. אני פותח אותו, על הראשון הקופסה אני לוחץ פעמיים ואתם כבר תראו את ההד למעלה. זהו, מאוד פשוט.